פקח על אדם עובר. לא צריך להבין את פילדנריה. נפל בלילה ולא ראו את זה נפל. נפל בלילה ולא ראו את זה נפל. רק מה מעין הבעיה? תזור בצדה, שיהיו כבר בבוקר. הבוקר תוכל לראות, לחקור את המסגר הנעת. מה עוד של בנים, לראות. אבל כזה מה פנים? שיראה מי פינה אותם. ונשאלו אותו. מי שפינה אותו, אותם שמי להפגיד איך היה להפגיד. איך היה להפגיד? איך היה להפגיד? מה היה? אבל נתנים בני איזשהו קרבים, ואז הוא מעלה. כבר שפו, מי שפינה את זה, זה אנשים כאיזשהו קרבים, לא אנשים קרבים קרבים. ואנחנו נראה, אין לך ראשון. איזה שפה. אגב, אני מזה, ושום דבר יפה, אני אומר, איפה הם נמצאים? אחרי שהזיז אותה, ונעביתי לה, רוצים להביא אותה על הרפאיה, מי שנמצא, אתה יכול לראה, אצל מי זה נמצא. זה לא שווה. מי שלא יצא לך למטה. על הרפאיה. מי שיש להם זה למעלה טוב. לא צריך להגיד, אני מפצל את הבית. לא, זה לא בבעל אותו. אז מה זה יושב בחצר ששייך לשניהם? נכון. אז כבר יש להם שניהם. אז זה חכו, אני לא יודע שותם. כי כדאי שותפים בחיי גם לקרבי הדדים. עכשיו, מה גם כן, שותפים בחיי גם לצורה כזאת, כי כבר כמה פילים אחד על השם. באמת, באחת, בדופלקס זה היה מעמדם של שניהם. המקפידים הזה לא בסדר, זה שאלה. כן. זה לא אומר שזה נפל נגיד בחצי.